תחיית עמלק, זכור את אשר עשה לך עמלק, משהו שאירע הרבה שנים לאחר תרומת המשכן ואחרי זה המקדש, דווקא בתוככי הגלות. ואחרי זה פרת פרה והחודש הם כבר איזושהי בניין של הכנה לקראת ימי הפסח, הטהרה הרוחנית שלנו, הטהרה הגופנית, המעשית וגם הרוחנית לקראת ההקרבה של קורבן הפסח. 4 פרשיות שהתלכדו לחודש אדר באופן לכאורה, באופן מקרי. אבל באמת כשמתבוננים בדבר רואים שזה לא דבר מקרי. לא, 4 פרשיות האלו שגם חז"ל ראו אותם באיזשהו סדר כזה של בניין, ודאי קורא המדורות מראש לא חקק אותם באופן מקרי. יש פה איזשהו סדר. בכלל, שוב, אנחנו עומדים ככה בסוף ימי הפורים, ט"ו אדר, שושן פורים, יש מקום להבין את ההוראה של חז"ל, מה שאנחנו יודעים, משנכנס אדר מרבין בשמחה. מה נשתנה חודש אדר שבו אנחנו מרבים בשמחה מתחילתו? למה אנחנו לכאורה, באופן פשוט, זה בגלל שכתוב במגילה, קראנו את זה, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה. זאת אומרת, כל החודש יש לו איזושהי התייחסות למאורע הנס. אבל גם זה צריך להבין, הרי למה אנחנו לא אומרים שנכנס כסלו מרבים בשמחה? כי בכ"ה בו יתחילו ימי החנוכה, או שנכנס סיוון, גם כן נרבה בשמחה. למה? שמחה רבה, שמחה רבה, מה בא? זה פסח. והגיע פסח בא, זה לא שחודשים. אז באמת, במסכת תענית כותב, שזה בגלל שיש לנו פה רצף, ככה וזה, של רצף, של ימי מאורעות ניסיים שנעשו לישראל בפורים ובפסח, ולכן הרצף הזה בעצם מוביל אותנו לאיזושהי שמחה כבר מראשית התחדשות החודשים של רצף המאורעות. אבל מעניין שהשפת אמת שם במסכת תענית, שם זה מופיע, מדייק בלשון הגמרא. לשון הגמרא שם, כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. שאלה שפת אמת שם בפירושו על הש"ס. מה התלות של שמחתו של חודש אדר באבל, בחוסר, מיעוט השמחה של חודש אב? מסביר השפת אמת, דבר מחודש לכאורה בעניינו של שמחת חודש אדר, שחודש אב הרי מיעוט השמחה הוא על זה שנחסר לנו בית המקדש, על זה שעבודת הקורבנות בטלה, על זה שהמציאות של הופעת שם שמיים שבמקדש בטלה. חודש אדר בהתחדשות של התרומה של חצאי השקלים של עם ישראל כחלק מחידוש ההתחדשות של מציאות הקורבנות שיהיה מניסן ואילך, זה בעצם השמחה שאנחנו בעצם מתנגדים כנגד האבלות, מיעוט השמחה של חודש אב. אנחנו בעצם מרבים בשמחה על ידי מציאות של תרומת חצאי השקלים כחלק מהתחדשות המציאות של עבודת המקדש, וזה סיבת השמחה מראשית חודש אדר. והשפת אמת גם מסיים באיזשהו משהו חסידי קצת, כן? שבעצם השמחה היא לא רק מתחילת חודש אדר, דיינו מאלף אדר, אלא אפילו מזמן קריאת פרשת שקלים, גם אם היא קודמת כמה ימים, לפעמים כמה, כן, יש לפעמים שחודש אדר הוא כבר צמוד לזה, אז כמה ימים טובים לפני זה, אז כבר מתעוררת השמחה, שמחת ההתחדשות לקראת המקדש. לכן חז"ל אומרים, כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה, כי עיקר השמחה היא על שמחת ההתחדשות במקדש. אלא ש... קודם החורבן ואחריה. אחרי נכון, רק פה אנחנו בחודש אב אנחנו מוצאים רמז, כן, כתוב והשבתי כל מסוסה
כן, חגה, חודשה ושבתה, ומכאן רמז שגם השביתת הזה בנביאים, כן, שהשביתת המסוס היא נכללת בכלל החודש, כן, מי שנכנס אב, אז ההתחדשות זה בעצם כנגד זה, ואולי זה רומז לנו באמת למה שעוד נראה, שיש לנו גם את הצורך פה לבנות את העניין והקומה שבה אנחנו מצויים לקראת ההתחדשות המעשית, כי הרי אנחנו כרגע יושבים בצורה שאין בית מקדש, ועדיין השמחה הזו היא שמחה שמלווה אותנו כחלק מההתחדשות של המקדש, למרות שבפועל אנחנו לא תורמים עדיין מחצית השקל, אנחנו תורמים רק זכר למחצית השקל, ועדיין יש פה עדיין את מקומה של השמחה שהשפת אמת, אגב הוא אומר לולי דברי רש"י שקשר את השמחה לרצף המאורעות של פורים ופסח, הוא אומר יש צד לומר מכוח לשון הגמרא והתלות של שמחת אדר שהתעלתה באבל של ימי אב, זה בעצם החידוש שהשמחה קשורה לעבודת המקדש. אבל באופן פשוט, ואם נשאל כל אדם למה שמחה בחודש אדר, יגידו בגלל מאורעות הפורים, זה הפשטות, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, החודש כולו יום טוב. אבל החידוש של השפת אמת הוא חידוש מצד דיוק לשון הגמרא, חידוש במקומו, חידוש מעניין. אבל באמת אולי יש מקום לומר שבאמת שני הדברים נפגשים זה עם זה. כי כשאנחנו מתבוננים במגילה, עכשיו קראנו את המגילה, אז אנחנו ככה יותר יודעים ומכירים שוב את תוכן המגילה. צריך לשים לב שבעצם עיקר המפגש, או עיקר הדין ודברים שיש בין שונאי ישראל לבין מקימי גאולת ישראל, זה בעצם עומד סביב המקדש. הרי כורש נותן את הרשות לעם ישראל לבנות את המקדש. בני המן כותבים שטנה ועוצרים את המלאכה. המקדש נעצר. המלך אחשוורוש כבר בראשית המגילה אנחנו רואים, חז"ל אומרים מסכת מגילה שהוא חישב את 70 שנות גלותם של ישראל, טעה בחישובו, אבל מבחינתו עם ישראל לא עתיד להיגאל את אותם 70 שנה הקצובים בנביא ירמיהו, ומבחינתו זה סיבה לשמחה, לעשות משתה גדול כחלק מהמשתה שמורה את חוסר גאולתם של ישראל, והוא מוציא את כלי הקודש, משתמש בהם בביטוי של חוליות כזו, של עבודת, כן, כל עבודת הקודש פתאום נהיית איזושהי חוליות בסעודתו של אחשוורוש, וזה עיקר שמחתו. אחרי כן, אנחנו רואים גם שחז"ל אומרים במסכת מגילה, בכל העניין של ושתי שלא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש, כתוב שם, והקרוב אליו קרשנה שטר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומולי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי. הקדוש ברוך הוא מסובב הסיבות, בעצם גורם למציאות פה להכין את הקרקע לקראת הבניין של מקומה של אסתר וכל העניין. דורשים חז"ל במסכת מגילה, והקרוב אליו מלשון קורבן. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, וכי סעודתו של אותו רשע קשורה ומתקרבת לעניינם של ישראל, האם הם הקריבו לפניך קורבן? כן, הקרוב אליו, קרשנה, האם הם הקריבו לפניך קרים? כן, הפרים שמנים, כן, שטר, האם הם עשו לפניך שני תורים, כמו שעם ישראל עשה לפניך? אדמתה, האם הם בנו לפניך מזבח אדמה, כמו שכתוב מזבח אדמה תעשה לי? וככה מלאכי השרת בעצם ממליצים זכות על ישראל לומר, הסעודה הזו כולה מתנגדת למציאות של בית המקדש, ועם ישראל, זכות המקדש צריכה עדיין לעמוד לו. כשאסתר כבר עומדת במלכותה, וגזירת המן להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים חס ושלום כבר יוצאת,
אל תנובת העולם, באה אסתר לפני המלך, והמלך אומר לה, עד חצי המלכות ותיעש. דורשים חז"ל, מסכת מגילה, עד חצי המלכות, עד המקום שנמצא בחציו של עולם, בטבורו של עולם, עד בית המקדש. את זה אני לא נותן לך. אם את זה אני מבקשת, כן, אני לא נותן לך. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה. אולי נזכיר גם את דברי, ראיתי במגד ירחים של הרב עוזי קלחיים, זצ"ל. כשמרדכי יהודי, מה התעודת זהות שהוא בעצם רושם לעצמו? אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה אשר הוגלתה, עם יהודה, עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. אומר הרב עוזי, תראה כמה פעמים כתוב פה אשר הגלה, הוגלה. מה מרדכי אומר על עצמו? אני איש ירושלים. כן, אני איש ירושלים. אשר הוגלה, מאיפה אני? מירושלים. אבל הוא בעצמו הוגלה? לא נשמע לי. הוא כתוב, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, אשר הוגלה מירושלים. הרי הוא היה מחכמי הסנהדרין שישבו מ-80, 90, מהמקדש. הוא היה, כן, הוא היה באמת... הוגלה. נכון, הוא היה מחכמי הסנהדרין שידעו 70 לשון, לכן הוא ידע את פירוש דבריהם של בגתן ותרש, שדיברו בשפה התרסית, והם לא חשבו שהוא יודע את שפתם. אז מבחינתו, אשר הוגלה מירושלים, איש יהודי, אשר הוגלה מירושלים, זה התעודת זהות שלו, זה אני משם, אני מירושלים. לאסתר הוא אומר, אל תגלי את עמך ואת מולדתך, עמך, עם ישראל, מולדתך, אנחנו בעצם משם, אנחנו לא קשורים בעצם למציאות של פה. אחשוורוש, בלי לדעת מה מקורה של אסתר, אומר עד חצי המלכות, בכל מקרה את בית המקדש אני לא נותן לך. זה מה המדינה שיצא לו משפט כזה? אם הוא לא יודע שהיא יהודית, למה לדבר על בית המקדש? יש פה איזושהי התנגדות עקרונית של איזה שגם, הוא לא יודע, הוא בעצמו מנסה להוציא, אבל מבחינתו, גם אם תנסי, זה מבחינתי הגבול. וכאשר מרדכי יושב והמן מגיע להרכיב אותו ברחוב העיר, לקח המן את הלבוש ואת הסוס, אז חז"ל אומרים, מסכת מגילה, דף ט"ז, מעניין, רומז לט"ז ניסן, זה היה בט"ז ניסן, יום הנפת העומר במקדש. על מה מרדכי עוסק עם תלמידיו בבין הזמנים, כן, הוא עוסק איתם, בהלכות הנפת העומר, הם יושבים בשושן, שושן הבירה, הם לא נמצאים בירושלים, אבל התכלית, העין שלהם צופייה לאוטוטו, הנה חידוש וההתחדשות של בניין המקדש, אוטוטו אנחנו הולכים. אחרי זה כשהוא רואה את המן, הוא נעמד בצד בתפילה, אומר לתלמידיו, אתם תתרחקו, אבל המן מנצל את העובדה והוא שואל את התלמידים, מה למדתם, מה עסקתם בתורה לפני מרדכי? אמרו, בזמן בית המקדש היינו מקריבים קורבן העומר, מעט קמח, שעורים, כן, לפני השם. אמר המן, בא המיעוט הזה, הקורט, המיעוט של קמח השעורים שלכם, ומתגבר על 10,000 כיכר כסף שלי. כן, אז הוא בעצם כבר המן מבין את העניין של המפלה, הוא תולה את המפלה שלו בבית המקדש, בהכוונה לבית המקדש. תוספות שם במקום אומרים שחצאי השקלים ל600,000 איש יוצאי מצרים, מכוון כנגד 10,000 כיכר כסף, כבר כתבו על זה הרבה איך זה יוצא, אבל ככה, תוספות אומרים בעצם 10,000 כיכר כסף של המן, הכסף שלנו, של ההתחדשות של בניין המקדש, בעצם הדברים מקבילים זה לזה. ומתוך הנס, כתוצאה מנס פורים, אנחנו רואים שהדריווש, כן, שמולך אחרי אחשוורוש, שלפי כמה תוספות בתחילת מסכת ראש השנה אומרים, הוא בעצם הבן של אסתר, כן, הוא בונה את בית המקדש. התוצאה של הנס היא בניין המקדש. זאת אומרת, אם המאבק בין מציאות ישראל ועמלק, זה בעצם על המקדש, אז עם ישראל כשהוא גובר, הוא בעצם גובר באופן הזה שהוא בעצם בונה את המקדש. כל העיכוב שהמן רצה, המן ובניו רצו לעכב,
אנחנו על ידי הנס בונים את בית המקדש. כשחז"ל אומרים לנו לתת זכר למחצית השקל, להקדים את שקלנו לשקלי המן, זה לא סתם שההצדקה שלנו או משהו יקדם את העניין של הרשע של המן, אלא כל העניין של התחדשות המקדש עניינה להפר את המציאות שהמן ביקש להכיל בעולם. כל המאבק, ובעצם זה מחבר, החודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה, זה בעצם לומר שהנס כולו קשור לאותם חצאי שקלים, שאומר השפת אמת, שחצאי השקלים זה בעצם ההתחדשות של המקדש, כי את תוקף הנס הוא עניינו לבטא את התחדשות המקדש. ובעצם, כאחרונה אני מחבר אותנו גם לדברי רש"י. אמנם השפת אמת אמר לו, לדברי רש"י, אבל רש"י בעצם אומר, יש פה איזה רצף של מאורעות. אנחנו אמרנו, יש פה את העניין של 4 פרשיות. זה לא סתם. ההתעוררות של ישראל לקראת הקודש של פרשת שקלים, מובילה אותנו לפרשת זכור, כי ההבנה של הכילוי של הרישה, להחריד זרעו של עמלק, זה חלק מצורת הבניין של ההתעוררות לקודש. כדי להגיע למציאות של הפרה, של הטהרה גם הרוחנית שלנו, והקרבת קורבן פסח, זה צריך לעבור דרך הזכור. 3 מצוות נצטוו ישראל, להקים להם מלך, לבסס מלכות ישראל, להחריד זרעו של עמלק, ולבנות להם את בית הבחירה. הכוח הזה של ימי אדר, להחריד, כן, לקראת ימי ניסן, כן, זמיר הריצים, כמו שהרב קוק אומר, מלחמה גדולה בעולם, מתעורר כוח משיח. עת הזמיר הגיע, זמיר הריצים, הרשעים נכחדים מן העולם והעולם מתבשם. זמירת העריצים, הרשעים, איראן וכל סובביה וכל זה, הרשעים שנכחדים מבשמים את העולם, וזה תוקף הבסיס לביסום אחרי זה של הפרה האדומה, של וזרקתי עליכם טהורים, שזה מכין אותנו גם לטהרת המקדש. פסוק שקראנו אתמול בפורים, כן? כי יד על כס ים מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אין הכיסא שלהם ואין שמו שלהם, עד מה חסר בכס? האלף. מה חסר בשם י' ק'? חסר הו' ה', איבה. כן, על זה מה שאנחנו אומרים כל בוקר, כי בחר השם בציון, איבה למושב לו. כן, הקדוש ברוך הוא בוחר בציון, איש ירושלים, אשר הוגלה מירושלים. אם לשם אתם מכוונים, אז ממילא זמיר העריצים יהיה בקרוב להחריט זרעו של עמלק ולהכין אותנו לקראת גאולתנו השלמה, בניסן יגאלו, בניסן עתידים לגאל במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן הגשש אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לפקוד ישראל.